הקדמה לדף י"ב. אנחנו ממשיכות עם פירוש המגילה, פירוש טקסטואלי, ובאמצע הדף מתחבא דיון קטנצ'יק מאוד חשוב. שואלים תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי את רבם, למה נתחייבו שונאיהם של ישראל כליה? בואו נדבר על המשפט הזה, כי הוא משפט מפתח. בגמרא לא מלכלכים על יהודים. זאת אומרת, אמור היה להיות כתוב במשפט הזה, למה נתחייבו ישראל כליה? למה הם קיבלו את העונש הזה של הרצון של המן הרשע להשמיד אותם? אבל הגמרא לא כותבת דברים רעים על היהודים, ולכן היא עושה סוג של צנזורה עצמית, ואומרת למה נתחייבו שונאיהם של ישראל כשהיא מתכוונת ליהודים כליה. ועוד יותר מעניין, הדיון בגדול אומר להם רבי שמעון בר יוחאי, טענו אתם. הם עונים אולי בגלל שהיהודים באותו דור נהנו מסעודתו של אחשוורוש, הוא אומר בגלל שהם השתחוו לצלם, אבל מה שמעניין בדיון הזה, זה ההנחה שאם המן הרשע קם כדי להשמיד את היהודים, יש אשמה גם של היהודים. כלומר, כשקורים דברים רעים, אנחנו צריכים לחפש מה עשינו לו בסדר, על מה אפשר לקחת אחריות, ויותר חשוב, איך אפשר לתקן. לכו ללמוד את הדף המלא.